ויאמר אדוני אל משה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. והיה נכון לבוקר, ועלית בבוקר אל הר סיני, וניצבת לי שם על ראש ההר, ואיש לא יעלה עמך, וגם איש אל ירא בכל ההר, גם הצון והבקר אל ירעו אל מול ההר ההוא. ויפסול שני לוחות אבנים כראשונים, וישכם משה בבוקר, ויעל אל הר סיני כאשר ציווה אדוני אותו, ויקח בידו שני לוחות אבנים. וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני. ויעבור אדוני על פניו ויקרא, אדוני אדוני אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה, ונקה לא ינקה, פוקד עוון אבות על בנים ועל בני בנים, על שלשים ועל רבעים. וימהר משה ויקוד ארצה וישתחו. ויאמר, אם נא מצאתי חן בעיניך אדוני, ילך נא אדוני בקרבנו, כי עם כשעורף הוא, וסלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו. ויאמר, הנה אנוכי קוראת ברית נגד כל עמך, אעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים, וראה כל העם אשר אתה בקרבו את מעשה אדוני כי נורא הוא אשר אני עושה עמך. שמור לך את אשר אנוכי מצווך היום, הנני גורש מפניך את האמורי והכנעני והחיטי והפריזי והחיבי והיבוסי. ישמר לך תכרות ברית ליושב הארץ אשר אתה בא עליה, פן יהיה למוקש בקרבך. כי את מזבחותם תתוצון, ואת מצבותם תשברון, ואת אשריו תכרותון. כי לא תשתחווה לאל אחר, כי אדוני קנה שמו, אל קנה הוא. פן תכרות ברית ליושב הארץ, וזנו אחרי אלוהיהם, וזבחו לאלוהיהם, וקרא לך ואכלת מזבחו, ולקחת מבנותיו לבניך, וזנו בנותיו אחרי אלוהיהן, והזנו את בניך אחרי אלוהיהן. אלוהי מסכה לא תעשה לך, את חג המצות תשמור, שבעת ימים תאכל מצות אשר ציוותיך, למועד חודש האביב, כי בחודש האביב יצאת ממצרים. כל פטר רחם לי, וכל מקנך תזכר, פטר שור ושה, ופטר חמור תפדה ושה, ואם לא תפדה וערפתו. כל בכור בניך תפדה, ולא יראו פני רקם. ששת ימים תעבוד, וביום השביעי תשבות, בחריש ובקציר תשבות. וחג שבועות תעשה לך, ביקורי קציר חיטים, וחג האסיף תקופת השנה. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון אדוני אלוהי ישראל. כי אוריש גויים מפניך, והרחבתי את גבולך, ולא יחמוד איש את ארצך, בעלותך לראות את פני אדוני אלוהיך שלוש פעמים בשנה. לא תשחט על חמץ דם זבחי, ולא ילין לבוקר זבח חג הפסח. ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. ויאמר אדוני אל משה, כתוב לך את הדברים האלה, כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית ואת ישראל. ויהי שם עם אדוני 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה. ויכתוב על הלוחות את דברי הברית 10 הדברים. ויהי ברדת משה מהר סיני, ושני לוחות העדות ביד משה בריתו מן ההר, ומשה לא ידע כי קרן עור פניו בדברו איתו. וירא אהרון וכל בני ישראל את משה,
והנה קרן עור פניו, ויראו מגשת אליו. ויקרא עליהם משה, וישובו אליו אהרון וכל הנשיאים בעדה, וידבר משה עליהם. ואחריכן ניגשו כל בני ישראל, ויצווהם את כל אשר דיבר אדוני איתו בהר סיני. ויחל משה מדבר איתם, וייתן על פניו מסווה. ובבוא משה לפני אדוני לדבר איתו, יסיר את המסווה עד צאתו. ויצא ודיבר אל בני ישראל את אשר יצווה, וראו בני ישראל את פני משה כי קרם עור פני משה, והשיב משה את המסווה על פניו עד בואו לדבר איתו.